י"א אלול תשפ"א. מסופר ששאלו איך יכול להיות שכמחית זכתה שכל שבעת בניה יהיו כהנים גדולים, ועונים על זה שלא ראו קורות ביתה את שערות ראשה. האישה הייתה צנועה ביותר, נוהגת במידת חסידות, וכשמחנכים ילדים, אתה או את לא יכולים לדרוש מהילד מה שאתה לא מקיים. כשהמלאך אומר למנוח ולאשתו שיוולד להם בן והוא יהיה נזיר, המלאך אומר גם להורים שגם להם אסור לשתות יין ולאכול ענבים. אתה לא יכול לדרוש מהילד שלך התנהגות מסוימת אם גם אתה לא נוהג כך. מנוח ואשתו לא היו יכולים לשתות יין ולאסור על שמשון לשתות יין, זה לא עובד. אבל אם כל בני הבית לא שותים יין, זה יכול להצליח. וסיפור קצר שסיפר הרב רוזנבלום על צניעות. במושב חרדי, הגננת ילדה והביאו ממלאת מקום. ביום שישי, הגננת המחליפה אמרה לילדים שאחרי הדלקת נרות, כל ילד ילחש לאוזן של אמא שלו משהו, ואמרה להם מה לומר. כל הילדים אחר כך יוצאים מהגן, ורק ילד אחד בן חמש אומר לגננת, אני לא אומר לאמא שלי כלום, כלום אני לא אומר לה. חשבה הגננת, הילד הזה הקטן בן חמש וכזה חצוף, איך זה יכול להיות? ואז הגננת שואלת, למה מוישי אתה לא תאמר לאמא שלך כלום? ועונה הילד, כי לאמא שלי אין אוזניים. הגננת נהייתה לבנה כמו סיד. לא שמענו אף פעם על אישה שאין לה אוזניים. הגננת נתנה לילד עוד טופי ואמרה לו, בסדר, אל תגיד לה כלום. שואלת הגננת את הסייעת, תגידי, לאמא של מוישי אין אוזניים? ענתה הסייעת, בוודאי שיש לה. אומרת לה הגננת המחליפה, אבל מוישי אמר שאין לה. אמרה הסייעת, מוישי אף פעם לא ראה את האוזניים של אמא שלו. כיסוי הראש שלה מכסה את הכל, ולכן מוישי אף פעם לא ראה את האוזניים, ולכן הוא חשב שאין לה אוזניים. יש נשים שעומדות עגילים על האוזניים כמו כלוב של טוקים, אז בוודאי שיודעים שיש אוזניים. ויש אמא של מוישי שבזכות כיסוי הראש הצנוע היא גידלה שבעה ראשי ישיבות. אומר דוד המלך בפרק ג' בתהילים, מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. שואלת הגמרא, מזמור לדוד? למה מזמור? הבן שלך רוצה להרוג אותך ואתה מזמר? היה צריך להיות קינה לדוד אם הבן שלך רוצה להרוג אותך. שואל הספר אוצר תהילות ישראל, למה כתוב מפני אבשלום בנו? מספיק שיהיה כתוב שהוא בורח מפני אבשלום, ואנחנו יודעים שאבשלום זה בנו. או תכתוב בברכו מפני בנו, למה כפילות המיותרת? הגמרא במסכת סנהדרין דף כמדומני קוף זין, דוד המלך ביקש לעבוד עבודה זרה. מה הוא רצה? להיכנס לבית של עבודה זרה שתי דקות בדיוק, ואז כולם היו אומרים לשם מה הוא נכנס לשם, בטח כדי לעבוד עבודה זרה. יש עוד פירוש אחר שהוא רצה לברוח לחוץ לארץ. למה? כי כתוב, כי כל מי שדר בחוץ לארץ דומה כי מי שאין לו אלוה. מי שאין לו אלוה זה כאילו עובד עבודה זרה. ולמה דוד המלך רצה שיאמרו עליו שעבד עבודה זרה? כי דוד המלך חשש מחילול השם. מה אנשים יאמרו? נעים זמירות ישראל? דוד המלך? התיקון של אדם הראשון? אדם ראשי תיבות, אדם דוד משיח. הרגל הרביעי של המרכבה. הבן שלו רוצה להרוג אותו? מה יאמרו האנשים? חילול השם, איך זה יכול להיות? אמר דוד המלך, אני אלך וזה ייראה כאילו שעבדתי עבודה זרה. ואז כולם יגידו, מגיע לו שימות. למה? כי הוא עבד עבודה זרה. לא פלא שהבן שלו הרג אותו. משל למלך שהזמין שר שהוא מאוד אוהב לארוחה אצלו בבית. כששתה השר את המרק, שתי טיפות של מרק טפטפו על השולחן. שאל אותו המלך, מה זה? איך אתה מעיז? איך אתה מטפטף על המפה שלי? וקרא לשומרים ואמר לשומרים, תוציאו אותו להורג. לקח השר שאהב את המלך ושפך על המלך את כל הצלחת של המרק עם כל התכולה שלו. שואל אותו המלך, למה? מה עשית? אמר השר למלך, כי אני אוהב אותך. מחר אנשים ישאלו בתקשורת, למה המלך הרג את השר שלו? אז אם יאמרו כי נשפכו שתי טיפות של מרק על המפה של השולחן ובגלל זה המלך הרג אותו, כולם יאמרו המלך הזה משוגע. אבל אם יאמרו כי הוא שפך על המלך על הפנים שלו צלחת מלאה במרק
כולם יאמרו שמגיע לו למות. כך דוד המלך לא רצה שיצא חילול שם שמיים אם אבשלום יהרוג אותו, ולכן הוא חשב ללכת על כיוון של עבודה זרה. פגש דוד המלך את חושי. אמר לו דוד המלך, אני הולך לעבוד עבודה זרה. שאל אותו חושי, מה הסיפור שלך? הסביר לו דוד המלך שהוא חושש מחילול השם. אמר לו חושי, אין לך מה לדאוג. כולם יודעים שאבשלום הוא הבן של אשת יפת תואר, בת מלך אשור בשם מאכה, והיא גויה. ולמה נשמחה פרשת אשת יפת תואר לבן צורר ומורה? אמרנו, כי כולם יודעים שזה מה שיוצא ממנה. אם אתה לוקח אשת יפת תואר, יצא לך בן צורר ומורה. ולכן אף אחד לא ישאל שאלות, כולם יודעים שהוא בן צורר ומורה. יגידו שהוא רוצה להרוג אותך בגלל שהוא בן צורר ומורה. אומר לנו הספר אוצר תהילות ישראל, אם שלמה בנו היה מנסה להרוג את דוד, הוא היה חייב ללכת ולעבוד עבודה זרה, כי לא היה לו את התירוץ של אשת יפת תואר ובן צורר ומורה. אבל אם אבשלום בנו רודף אותו, והוא בן אשת יפת תואר, והוא בן צורר ומורה, זה מונע מדוד מללכת ולעבוד עבודה זרה. ולכן על זה הוא אומר מזמור לדוד ולא קינה לדוד. הוא יכול לזמר כי הוא לא צריך ללכת לעבוד עבודה זרה. ולכן על זה הוא אומר מזמור לדוד ולא קינה לדוד. ולכן כתוב בבוכו מפני אבשלום בנו, שבזכות שזה היה אבשלום, הוא ניצל מהצורך לעבוד עבודה זרה. אומרת הגמרא במסכת סוכה, שבע שמות יש לו ליצר הרע. שבע שמות זה שבע כוחות. בעוד חודש בתפילת מוסף של יום הכיפורים, לוקח הכהן מדם הפר ומזה על הכפורת פעם אחת, ולפני הכפורת יזה שבע פעמים. סך הכל הוא מזה שמונה פעמים, אחד למעלה ושבע למטה. למה אמר הקדוש ברוך הוא ככה, אחת למעלה ושבע למטה? אומר הספר מלאכת עבודת הקודש לכפר על שמונה גופי עבודה. מזה שבע למטה, אחד כנגד הרגליים הממהרות לרוץ לרוע, אחד כנגד הערווה, אחד כנגד הידיים, אחד כנגד הפה, הלשון, העיניים והאוזניים, ואחד למעלה כנגד הלב. הכהן הגדול היה רוצה ללמד סנגוריה על היהודים ביום כיפור. מה הוא אומר? בראת לי יצר טוב אחד עם כוח אחד, ובראת לי יצר הרע עם שבע כוחות. אז מושך אותנו למעלה כוח אחד ושבע כוחות כלפי מטה. אומר הכהן הגדול, אחד למעלה ושבע למטה, איך אני אתגבר עליו? שבע גוררים אותנו למטה ורק אחד למעלה. וכך היה מונה אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים. למה לא לספור אחת, שתיים, שלוש? למה לפני כל מספר יש גם אחת? וממשיכים, אחת ושלוש ואחת וארבע וכו'. אומר הקדוש ברוך הוא, אני נותן לך כוח אחד כנגד כל כוח שיש ליצר הרע. ולכן אחת ושתיים כנגד כוח שתיים יש יצר טוב אחד, כנגד כוח שלוש יש יצר טוב אחר. כנגד כל כוח שיש ליצר הרע יש כוח נוסף ביצר הטוב, ולכן יש אחת לפני כל מספר. מול כל כוח של היצר הרע יש כוח מיוחד של היצר הטוב, מדויק כנגד היצר הרע. אין כוח של היצר הרע כל שבעת הכוחות במכה אחת. לא, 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 זה לא קורה ככה. תמיד הוא בא בכוח אחד, והקדוש ברוך הוא שם כנגדו כוח אחד של היצר הטוב כדי לעזור לך. אלול, ראשי תיבות, אחת למעלה ושבע למטה. זו עבודה של חודש אלול. יום טוב, שבת שלום ומבורך, ושלושה שבועות לראש השנה.